וכך היה הולך לו ויקטור בשכונת אוהל משה עם טלאי המים ושר. לה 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 לה. ליד חלון ביתה הייתה עומדת מטילדה, וכשנשמעו צלילי קולו של ויקטור, הייתה מיד מתנדבת להביא מים מהבור לכל המשפחה. אומרים שבשכונת אוהל משה מים רבים לא מכבים את האהבה, להפך. תמחק, לא יפה, הוא התאמץ היום. בשנת 1935 הותקנו צינורות מים בשכונה, ואחרי המצור על ירושלים נאטמו הבורות. תושבי השכונה נאלצו למצוא מקומות אחרים לאהבה ורכילויות. טוב חברות, אנחנו ממשיכים. תחנה הבאה, בית הכנסת ינינה. בואו אחריי. תגיד, אתה מכאן? בצהריים, בבוקר אני במרכז העיר. ובאמת היו כאן ויקטור ומטילדה כאלה? אלה מה, לא שמעת? איך זה נגמר? אתמול הוא סיפר שעברו לגילו. אתה יודע, אנשים מחפשים לוקסוס. ברגע שנשמעו צלילי קולו של ויקטור, הייתה מטילדה מתנדבת להביא מים מהבור לכל המשפחה. וכך פרחה לאהבה ליד הבור. באחד הימים, מסונוורת מאהבה, מילאה מטילדה מים מבור הספונג'ה המזוהם. היא, הוריה ושמונת אחיה מתו מחולרה. תחנה הבאה. ככה זה נגמר? תלוי בקבוצה. סיימת עם הכלכלה?